תהילים פרק ח' למנצח על הגיתית מזמור לדוד. אדוני אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ אשר צנח אותך על השמיים. מפי עוללים ויונקים יסעת עוז, למען צורריך להשפיט אויב ומתנקם. כי אראה שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו, ובת חסרהו מעט מאלוהים, וכבוד והדר תעטרהו. תמשילהו במעשה ידיך, כל שאתה תחת רגליו, צונה ואלפים כולם, וגם בהמות שדי. ציפור השמיים ודגי הים עובר ארוחות ימים. אדוני אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ.